אוקיי, אז ערב טוב לכולם, ברוכים וברוכות הבאות למפגש השישי בסדרה שלנו. למי שלא מכיר, אז אני אספר קצת על רחובות של עצים. אני ענת, סמנכ"לית העמותה. עמותת רחובות של עצים פועלת להגנה על עצים בכל רחבי הארץ, לכל אורך מחזור חייהם. יש כיום 35 קבוצות נאמנים ברחבי הארץ, כן ירבו. במסגרת העמותה אנחנו משתדלים ללוות אותם, לסייע ולתת גיבוי לקבוצות בנושאים שבוערים להם ביומיום. אנחנו ממליצים בחום להצטרף לקבוצות ביישוב שלכם, ואני אשים בהמשך צ'אט קישור לקבוצות לפי יישובים ותוכלו להצטרף. בנוסף לליווי אנחנו מעבירות הכשרות לציבור הרחב ולמובילי קבוצות, ובימים אלה ממש אנחנו מסיימים הכנה של קורס לקשרי ממשל ורשויות, קורס מאוד מעניין שאנחנו נפרסם אותו בקרוב. אנחנו גם עובדות ברמה הארצית מול משרדי הממשלה והרשויות ופועלות לשינוי מדיניות והגברת השקיפות הציבורית. במפגש הקודם, מתי ולמה להגיש ערר, העבירה עליזה מזרחי, שהיא אגרונומית ומייסדת שותפה של העמותה, ואת המפגש היום בנושא של הגשת ערר בפועל, תעביר לנו מורן ברגר, המנכ"לית, שאני מקווה שכולכם כבר מכירים. בסוף ההרצאה אני אצרף בצ'אט לינק למשוב להרצאה, וזה משהו שבאמת מאוד מאוד חשוב לנו. המשוב הוא אנונימי, קצר מאוד, תקדישו דקה או שתיים, תמלאו כדי שאנחנו נוכל להשתפר ולתת לכם את הדברים כפי שאתם מוצאים אותם נכונים לכם. כמו כן אנחנו נוסיף לינק להצטרפות לקבוצת הוואטסאפ של ההכשרות האלה ולהרשמה למפגש הבא שידון בעצים מסוכנים ורישיונות כריתה מיידיים שיועבר על ידי אביגיל הלר שהיא אגרונומית ומומחית למסוכנות עצים. אז אני מעבירה את השרביט למורן ושיהיה לנו נעים ונחמד. אוקיי, כן. טוב, תודה רבה ענת ותודה לכם. לא שומעים אותך. כן, רק שנייה. שומעים? כן, עכשיו שומעים. אוקיי, אז עוד פעם. תודה רבה לענת ותודה רבה לכולכם שהצטרפתם. אה, במיוחד בתקופה לא פשוטה כזאת, אז תודה באמת על המאמץ. אני רק אגיד ככה מנהלה באמת לפני שאנחנו נתחיל, אם תהיה אזעקה פה באזור שלי, אז אנחנו נעצור את המפגש ואנחנו נעדכן כשנחזור בקבוצת הוואטסאפ של ההכשרה, אז אתם מוזמנים להיכנס לקבוצה ולעדכן, להתעדכן אם אנחנו נאלץ להפסיק את המפגש. מורן, סליחה, יש פה אמיר גלעד שמבקש להעביר התנגדות שצריך להגיש עד ה-22 לשלישי. אז אולי כדאי לדבר בסדר, איתו לראות. אנחנו נתייחס לזה כן, בהמשך. אפשר אוקיי. להעביר לך את זה? אמיר פה. אפשר לכתוב בצ'אט ואנחנו תכף נתייחס לרישיונות כריתה שהבאתם. איך אני מעלה אותו? אני רק כתבתי שיש, אבל להעלות משהו? אז תכף, לא צריך כלום ודאי. תכף נפנה אליך, תכף. תודה. אוקיי, אז כמו שענת אמרה, בעצם אנחנו במפגש שישי מתוך 10 מפגשים שהם כולם בנושא של הכשרה, הרישיונות כריתה והגשת עררים, הגשת השגות בעצם, לתת לכם כלים כדי להגן על העצים, באמת בשלב האחרון שאפשר להגן עליהם אחרי שיש ברישיון כריתה. אני אתן איזה טיזר מאוד מאוד קטן שהיום בדיוק ראיתי באתר משרד החקלאות שפורסם דוח העררים של 2025. המצב לא טוב. המצב לא טוב לא מבחינת כמות העררים שמוגשים ולא מבחינת כמות העצים שניצלים מכריתה. אז זה טיזר, אם אני לא אזכור, תזכירו לי בסוף המפגש, אני אתן לכם גם את המספרים. אז
טיפה חזרה, לא הרבה, אבל טיפה חזרה על מה שהיה במפגשים הקודמים. בעצם דיברנו על מה זה רישיון כריתה, מהי השגה על רישיון כריתה, למה צריך את ההשגה, מה אנחנו בעצם באים לעשות. באמת אנחנו באים למנוע את הכריתה, אבל אנחנו בעצם גם מנסים להבטיח שיש פה קבלת החלטות תקינה, חשיבה מחודשת על הרישיון. לא תמיד, זאת אומרת, כדאי לקרוא את ההחלטות של פקיד היערות, גם אם הערר לא מתקבל, הן מאוד מעניינות ומלמדות. אה, דבר נוסף זה באמת השקיפות הציבורית, הפיקוח הציבורי, החשיפה לעוד ועוד אנשים שידעו שיש אפשרות להגיש ערר, ושיש אפשרות להציל עצים, ואיך עושים את זה. דיברנו על מתי יש עילה אמיתית להגיש השגה. לא תמיד, יש איזושהי תחושה ככה, אולי לא אצל נאמני העצים, אבל יש איזושהי תחושה בקרב הציבור, בקרב אגרונומים, בקרב גוזמים, בקרב רשויות, שנאמני עצים מגישים השגות על כל הרישיונות. כל הרישיונות יש עליהם השגות. אז אמרתי את המספרים אני אתן בסוף ההרצאה, אבל המספרים רחוקים מאוד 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 מהמציאות. אנחנו ממש לא מגישים ערר על כל רישיון, ולו רק מהסיבה שאין מספיק כוח אדם כדי לעבור על כל הרישיונות ולבדוק אותם. זאת, בוא נגיד, הסיבה הכי, כאילו, הכי obvious שבגללה לא מגישים עררים על כל רישיון, ולכן באמת אני חושבת שנאמני העצים כשמגישים את ההשגה, מנסים באמת לדוג את הרישיונות שנראה לנו שיש סיכוי גדול יותר וטוב יותר להצליח ולהציל את העצים. אז יש פה מתי כן נגיש השגה ומתי לא נגיש השגה. אני לא אעבור על זה, כאמור אתם תקבלו את המצגת הזאת, היא תעלה לאתר שלנו, כמו כל המצגות וההקלטות של ההרצאות הקודמות. אז אני לא אכנס פה כי כבר עברנו על זה במקרים הקודמים, במפגש הקודם. אז בואו באמת עכשיו נבחר, דיברנו על זה שאנחנו רוצים לעשות סדנה מעשית, בואו נבחר רישיון כריתה, שעליו אנחנו נגיש ערר בפועל. תוך כדי הגשת הערר אנחנו נלמד אה, איך נראה הטופס, איזה נימוקים שמים, וכל מה שצריך לעשות כדי להגיש השגה שהיא תהיה איכותית וטובה. דרך אגב, השגה איכותית וטובה לאו דווקא אומרת שהיא תצליח, כן? זאת אומרת, זה לאו דווקא אחד לאחד. יכולה להיות השגה שמבחינתנו היא תהיה כתובה מאוד מאוד מנומקת, מאוד מאוד השקענו בה הרבה, חקרנו ובדקנו, ובסוף עדיין הערר לא התקבל. אבל גם החקירה הזאת והחשיבה היא חשובה גם בשבילנו, כדי ללמוד את השטח, ללמוד אם זה תוכנית בנייה, ללמוד את התוכנית, לקרוא סקרי עצים, להתייעץ עם אגרונומים, לפנות לרשות, לקבל מידע. זאת אומרת, כל ההתעסקות הזאת, כן, שיש לנו את ההתעסקות הזאת במרוץ הזה של 14 יום שיש לנו כדי להגיש את הערר, אבל היא חשובה באמת למי שרוצה להציל עצים, ללמוד איך לעשות את זה טוב. אז זאת ההזדמנות. אמיר, אמרת שיש לך רישיון, וחנה אמרה שיש לה רישיון, אז חנה, אם את יכולה לשלוח קישור או את הפרטים של הרישיון, ואמיר, אתה על מיוט, אז אני אוציא אותך ממיוט. לא שומעים אותך. אני יכול להעלות את הרישיון או את הצרטוט של המגרש שמראה את העצים שצריכים לכרות אותם, אוקיי. שמבקשים היתר. מה עדיף? מה את ר- רוצה? להראות צרטוט של קודם המגרש? כל, באיזה רשות מדובר? חיפה. חיפה. אז מדובר חיפה על זה בית, באתר העירוני, נכון? כן, בית בשביל המערות. יש לך את הקישור לאתר? אה, אני לא כל כך הצלחתי, אבל יש לי את ההתנגדות שהגשתי. אם את רוצה, אני יכול להעלות אותה כאן
אם אפשר להעלות משהו. מה זאת אומרת התנגדות שהגשת? הוגש, במקרה שאלת גם? כתבתי ישר, כשקיבלתי את זה, נבהלתי ואמרתי, אני אשלח להם קודם כל השגה. ל- על הרישיון, ההיתר שקיבלו אה, מפקיד היערות של חיפה, האזורי. אז תנסה למצוא את הקישור, אני לא רוצה שאנחנו נבזבז על זה זמן, זה בדיוק היה חכי. הכוונה. חנה, אם לך יש יש בינתיים... קישור לאתר מאירים, ושמה ומשם הם נתנו קישור לזה, אבל אני צריכה למצוא את זה באתר של פקיד היערות. אם אני נותנת לך קישור לאתר של מאירים, זה עוזר לכם? כן. אוקיי, אז אני כבר מעלה. על איזה קישור אתם מדברים? מאירים, מאירים, אתה לא אנחנו מכיר? רוצים רישיון כריתה שאפשר להגיש עליו אבל את ערר. אומרת לו שישלח לך את זה דרך קישור. על איזה קישור את מדברת? קישור של מה? קישור לרישיון, קישור לאתר. קישור לפרסום, יש אתר נהדר שנקרא מאירים, ממליצה להירשם, אתה מבקש שם, אני תורמת, אבל לא צריך לתרום בשביל לקבל, אתה אומר, אני מתעניין בתוכניות בנייה ועצים, ואז שולחים לך למייל כל פעם, זה מאוד עזר לי. אוקיי, אז זה הרישיון אז של חנה. את האתר הזה תשלחי לנו במייל, שיהיה לנו את הקישור. הנה, אתה רואה על מאירים, מה את הנה מדברת? כתוב, תחפש בגוגל מאירים בעין, אני כן? לא מחפש בגוגל, אני פה נמצא בשיעור שלכם, אתם צריכים לעזור. חברים, בואו, לא זה לא כולם יכולים. דו-שיח. חברים, דני וחנה. אנחנו נשלח את הקישור בצ'אט. גם שלחנו את זה במפגשים הקודמים, במפגש 2, שאני גם במקרה העברתי, דיברנו על איפה למצוא את הרישיונות זה לא כריתה, היה ברור, ואחד, עד עכשיו ואחד, זה לא ברור. ואחד המקורות מידע שדיברנו, זה גם אתר מהירים, שדרך אגב אני חייבת להגיד, כמו שאמרתי בפעם הקודמת, לצערנו אתר מהירים עבר לעמותה אחרת, האתר לא מתוחזק, וכמו שאפשר לראות פה לא ידעתי את זה, כי אני תורמת להם כל חודש. חברים, בבקשה, אל תפריעו, יש לנו אוקיי, באמת מפגש ארוך, אוקיי. הרבה חומר להעביר, ערר לכתוב, אז בבקשה, בואו תנו לי לדבר שוטף ולא להתפרץ. אז אתר מהירים עבר כאמור לעמותה אחרת, הוא לא מתוחזק, הוא חלקית עובד, זאת אומרת יש רשויות שכן נגזרות, יש רשויות שלא נגזרות, הנתונים שם אי אפשר לסמוך עליהם, אוקיי? בכל מקרה, אז זה הרישיון בנשר, עץ אחד בדרך השלום, במבנה העירייה, אנחנו רואים שזה מדובר על אורן הצנובר, תאריך אחרון הגשת ערר 21 לשלישי, אז יש עוד 5 ימים, ויש פה קישור לרישיון באתר אתר ציבורי, אז לדעתי נשר אין להם פקיד יערות עירוני, זה מדובר על האקסלים של משרד החקלאות, אם נפתח גם אפשר לראות את זה. אז אנחנו מדברים פה על נשר, זה פקיד יערות חיפה. לא, נשר זה לא שייך לפקיד יערות חיפה. לא? זה פקיד יערות צפון, זה איריס בן עזרא. אז רגע, איפה זה צפון? חפשי שם, זה לא פקיד יערות חיפה. אין פה צפון. חכי, אולי לא צפון, אולי מחוז חיפה, משהו כזה. אני כל פעם זה נכנסתי. מחוז חיפה. מחוז חיפה, אבל לא חיפה עצמה. לא חיפה, כי חיפה יש כן, פקיד כן, יערות. כי להם יש מישהו אחר. מחוז חיפה זה כן. בסדר, אז רגע, אני רק אפתח את האקסל, שנייה רק רגע. רגע. אוקיי, אני משתפת בחזרה. אז זה האקסל של מחוז חיפה, אנחנו יכולים לראות פה הנה, אני רואה את זה שלישי נשר. מלמטה. שלישי מלמטה. אוקיי, אז זה. כן. רגע, בואו נסמן. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את התאריך רישיון, את הסיבת בטיחות, סיבה מילולית, עץ נטוי כלפי מבנה העירייה, דרך השלום, מבנה העירייה,
גוש וחלקה. תאריך האחרון להגשת ערר, בעצם התאריך כניסת תוקף של הרישיון הוא 22/3, אז אפשר להגיש עד יום לפני תחילת כן, אני אגיש. תוקף. ומדובר בהורן צנובר 1. יש לך במקרה תמונה של העץ הזה? כלומר, אנה? הסיבה היא לא בנייה, אלא שהעץ מסוכן. ענת על מיוט. בגלל סיכון העץ, לא בגלל בנייה. זה עץ שקיים שם כל כך הרבה שנים. יש פסל חמוד מתחתיו שכאילו שפסל שאלה בשם פשוטה. יסוד שמחזיק את האם הכריתה היא בגלל... חברים, אנחנו לא בדיון פה. תעלי את התמונה עם הפסל. למה אי אפשר לענות על השאלה? תן לה רגע שנתקדם. תעלי את התמונה עם הפסל ותוכלי להעלות גם את הפתרון לאן? שהיא... אני יכולה לעלות כאן לזה? לצ'אט? כן. לא מהצ'אט, כן. בסדר. את הפסל כמו שהוא קיים ואת ההצעה לפתרון, ויכולות להיות עוד 5 הצעות נוספות, מקוריות נוספות. אוקיי, אז זה רישיון אחד לדוגמה. בינתיים, אמיר, הצלחת למצוא את הרישיון שלך? אתה על מיוט? אני אגיד לך מה המספר שלו, את יכולה למצוא אם אני אגיד לך מה המספר? אני יכולה לחפש. אמרנו בחיפה? כן. רק רגע. מה המספר לא שלו? מצליחה לעלות 161.40. אני לא מצליחה לעלות את התמונה לצ'אט, הוא אומר לי שזה בלתי אפשרי. את יכולה 161.40. לשלוח אליי? 161 מה? למי לשלוח? 40. 40, בוא נראה. עליזה, מורן, אני ענת. שולחת לך את התמונה, בסדר? בוואטסאפ. בסדר. כן, כן, כן. טוב, אז זה האתר של פקיד יערות עירוני בחיפה, ואנחנו יכולים לראות פה פרסום מלשונות, לא, סליחה, את זה, פרסום היתרי כריתה, נכון? לא מדובר על יעלה, אמיר. לא, מדובר רחוב קדימה 15. אז רק רגע. היה לי מאוד קשה למצוא אותו שניסיתי. מה המספר? 161. 161.40. זה נמצא בפייג' 35, אני חושב, ברשימה הזאת. נראה לי רשימה ארוכה מדי, זה נראה לי רישיונות שהם כבר בתוקף, לא? ברחוב קדימה, איזה דף אתה אומר? 35? 35 או 34, באזור הזה. לא, זה רישיונות ישנים. אה, טוב, אין לנו זמן עכשיו, מצטערת לחפש את אני- הרישיון. עליזה, אם את יכולה לחפש, אז סבבה. בינתיים יש עוד רישיון שהעבירו לנו שאפשר לעבוד עליו. אני אציג לכם אותו רגע. רישיון מאתר יעלה. רק רגע. אוקיי. אז יש פה רישיון שהפנו אלינו מאתר יעלה במגדל העמק, נראה לי. כן, מגדל העמק. יש פה, אמרנו ביעלה, יש כמה שורות לכל רישיון לפי סוג העץ. אז אנחנו רואים פה שיש לא מעט עצים. אם אני לא טועה, מדובר ב-20 עצים לכריתה. שהסיבה פה היא הקמת אזור חנייה
שזה מעניין. למה צריך לכרות עצים בשביל להקים חנייה? אז אני חושבת שאנחנו נעבוד על הרישיון הזה, גם בגלל כמות העצים וגם בגלל העילה שהיא מעניינת. אין בעיה, אבל אני שלחתי לך 3 תמונות. את לא יכולה לראות את התוכניות, כי מערכת ELA לא מראה לך את התוכניות. בשביל זה את צריכה להיכנס לאתר של מקום אחר. בשביל זה אנחנו עכשיו בסדנה להגשת ערר. אוקיי, אז מצאנו רישיון, ואני ממשיכה רגע את המצגת שלנו. אז מישהו שאל פה מקודם איפה מוצאים, איך רואים את הרישיונות כריתה. באמת דיברנו במפגש השני על איך מוצאים את הרישיונות כריתה. אז דיברנו, יש 15 ערים שיש בהם פקיד יערות עירוני, אפשר לחפש בגוגל פקיד יערות חיפה, פקיד יערות תל אביב, פקיד יערות באר שבע וכל זה, ולמצוא. יש את האקסלים, מה שראינו מקודם של משרד החקלאות, לפי המחוזות. מערכת תהלה, רישיונות כריתה לתכנון ובנייה ומהירים. ופה יש קישור, שכאמור אתם תקבלו את המצגת ותוכלו להיכנס, קישור למיפוי, שאפשר לראות שם בדיוק את הערים, ערים שיש בהם פקידי יערות, איך כל עיר מציגה את הרישיונות שלה. טוב, אז מבנה טופס ההשגה. דרך אגב, דיברנו על זה וחנה עדכנה אותנו ותקנה שבוע שעבר שזה נכון. זאת אומרת, נאמני העצים קוראים לזה ערר, אבל זה בעצם לא ערר, זה בעצם השגה. כאילו המושג ערר השתרש, למרות שההליך באופן רשמי לא נקרא ערר, כי כדי לערער צריך ועדת ערר וזה תהליך אחר. אז זה נקרא באמת השגה. אז אנחנו נבלבל, אני בטוחה גם במפגש הזה וגם במפגשים הבאים, נבלבל בין שני המינוחים, גם השגה גם ערר, תדעו שזה אותו דבר. לצורך העניין הזה, כן? אז טופס השגה, אז בניגוד למה שאנשים חושבים אולי, טופס השגה זה טופס מובנה. זה לא כמו התנגדות לתוכנית בנייה. התנגדות לתוכנית בנייה זה איזשהו מכתב פתוח שאנשים כותבים את ההתנגדות שלהם, ומעבר לזה שזה מכתב פתוח, הוא צריך תצהיר וחתימה על ידי עורך דין. הגשת ערר היא בקטע הזה מאוד פשוטה, היא לא צריכה שום חתימה של עורך דין, כל אחד יכול להגיש ערר, לא צריך פה שום ידע מקצועי. בעצם כל אדם שרואה עצמו נפגע מכריתת העצים יכול להגיש ערר. דרך אגב, גם ילדים יכולים להגיש ערר, בעצם כל מי שיש לו תעודת זהות. אז הטופס הוא טופס רשמי. אפשר לשאול שאלה? לא, אני באמת רוצה שאנחנו נתקדם בפלואו, באמת יש לנו הרבה דברים להעביר, אז תרשמו אותם בצ'אט, ואם לא נתייחס לזה במהלך המפגש, אז בסוף. אז זה הטופס השגה. בעצם מפה אנחנו מתחילים, אחרי שככה דגנו לנו איזשהו רישיון כריתה שעליו אנחנו רוצים להגיש ערר. טוב, פה זה הוריד אותו כבר, זה רגע, נראה לי שיש לי אותו אפילו פתוח. רק רגע, אני אסגור ואני אפתח פה את הטופס. אוקיי. אז זה טופס וורד בעצם, מובנה. יש בו, בוא נגיד בגדול 3 חלקים. יש חלק אחד שזה הפרטים של הרישיון, חלק השני זה פרטים אישיים של מי שמגיש את ההשגה, והחלק השלישי זה הנימוקים. ואנחנו נעבור עכשיו על החלקים במפורט, ונראה מה צריך להגיש בכל אחד מהם, מה צריך למלא. אז הנה אלה החלקים, פה חילקתי את זה ל4, יש גם חתימה בסוף, בסדר.
אז פרטי הרישיון, איזה פרטים מתוך הרישיון, פשוט copy paste, להעתיק מתוך הרישיון, יש, לא משנה מאיפה אתם לקחתם את הרישיון, אם זה ממערכת יעלה, ממערכת מהירים, מהאקסלים או מפקידי הערות העירוניים, יש שם את כל הפרטים האלה. אז יש פה את המספר רישיון שצריך למלא, את התאריך, בעצם תאריך שאנחנו מגישים את ההשגה, את הכתובת, מתוך הרישיון, לא תמיד יש לנו כתובת, לא תמיד, כאילו, לא תמיד זה רחוב ומספר, לפעמים זה רק גוש וחלקה, לפעמים זה רק רחוב, לפעמים זה רק גוש, כאילו, תכלס את מה שיש מתוך הרישיון. פה אתה בעצם איזה עצים מתוך הרישיון, איזה עצים, כמה יש בתוך הרישיון, והאם הם לכריתה או להעתקה. זה לא אומר על איזה עצים אנחנו הולכים להגיש ערר, זה אומר איזה עצים פשוט יש בתוך הרישיון. לפעמים אנחנו מגישים ערר על כל הרישיון, ולפעמים אנחנו מגישים ערר על חלק מהעצים, אבל פה אנחנו נרשום את כל העצים. ואם יש כמות גדולה, אז כמובן אנחנו נרשום שיש כמות גדולה של עצים, כן. והסיבה, אם אתה רוצה לערער על... והסיבה שבגללה הוגשה הבקשה, שוב, מתוך הרישיון, זה מוגדר בתוך הרישיון, אחת הסיבות האלה. אז זה פרטי הרישיון, פשוט העתקה מתוך הטופס. פרטי מגיש ההשגה, מה יותר קל מזה? הפרטים האישיים שלנו. בעצם חשוב להגיש את הפרטים האלה, כי בשביל זה אחר כך פקיד היערות יוצר איתנו קשר, מעדכן אותנו בהחלטה, ואלה הפרטים שמחויבים חוקית על ידי, בעצם בהגדרה של הגשת ההשגה. הנימוקים להשגה, חלק התכלס הכי חשוב. אז יש פה שני חלקים בעצם בתוך הטופס. אנחנו צריכים להתייחס לחלק התחתון. החלק העליון, זאת אומרת, השגה יכולה להיות, אם אני ביקשתי עכשיו לכרות עצים, אני נגיד קבלנית, ואני רוצה לבנות עכשיו בניין בשטח שקניתי ויש שם עצים, וביקשתי כריתה. ופקיד היערות העירוני למשל דחה את הבקשה שלי, דחה אותה במלואה, דחה אותה חלקית. אני יכולה בתור בעלת השטח להגיש השגה על דחיית הבקשה לכריתה. ואז אני צריכה למלא פה מה הסיבות שדחו לי את הבקשה. אצלנו, נאמני העצים, אנחנו לא מגישים בקשות על דחיית בקשה לכריתה, ולכן אנחנו לא מתייחסים ולא כותבים פה כלום בעצם בחלק הזה. אנחנו כן מתייחסים לנימוקים. זאת אומרת, זה בעצם החלק העיקרי שאנחנו נכתוב את הנימוקים שלנו. והחלק האחרון זה החתימה, בעצם אנחנו כותבים את השם שלנו ואנחנו חותמים. ויש פה איזו כוכבית קטנה שנכנסה לה בשנה האחרונה, שאנחנו בעצם באיזושהי התקשרות ובדיקה על החוקיות שלה. בעצם כשאנחנו מגישים השגה, פקיד היערות לוקח את ההשגה הזאת ומעביר אותה למי שביקש את הכריתה. הוא מעביר את זה אליו כדי שהוא יוכל להתייחס להשגה שלנו ולהחליט האם, זאת אומרת, לתת מענה על זה, לתת מענה ולהתייחס לפני שפקיד היערות מחליט את ההחלטה שלו. מה שלפעמים, או אני חייבת להגיד שזה לעתים נדירות, כן? זה לא קורה הרבה, אבל היו מעט מקרים שזה קרה, שבעצם יזמים ניצלו את זה שהפרטים האלה מועברים אליהם. אנשים קיבלו כל מיני מכתבים לא נעימים בבקשות לבטל את ההשגה, לפעמים גם ביקשו הוצאות כספיות, לפעמים גם קיבלו איומים בתביעה. זה מצב מאוד לא נעים. אני חייבת גם להגיד פה שזה בעצם, זה סוג של איום בתביעת השתקה, כן? זה לא סוג, זה איום בתביעת השתקה. זה כמובן לא הליך חוקי, כן? אי אפשר לתבוע, הליך של השגה זה הליך אזרחי
חוקי שכל אדם יכול לפעול בו. זאת אומרת, מי שמבקש בקשה לכריתה, צריך להבין שיכול להיות שיכול להיות שתוגש על הבקשה שלו השגה. להגיש או לאיים בתביעה על מישהו שמגיש השגה, זה כמו לתבוע מישהו על זה שהוא תבע אותך. זה כמובן לא סיבה אה, מוצדקת, ולכן אין פה בעצם עילה לפחד ממנה. אנחנו גם בעבר כאילו ביררנו את הדבר הזה מול משפטנים, מול חברי כנסת, אין פה עילה, אז ככה שהפחד לא צריך להיות מוצדק. מעבר לזה, אז בעצם כשאנחנו ביררנו מול פקיד היערות הממשלתי, הם הוסיפו פה את הכוכבית הזאת שליידע את זה שהפרטים האישיים מועברים לבעל הרישיון. אין פה אפשרות לסרב. מניסיון, אנשים שסרבו או מחקו את הסעיף הזה, פקיד היערות סירב לדון בהשגה, עד שהם לא יורידו את המחיקה הזאת. אז זה משהו שהוא עדיין בבחינה שלנו, אבל כרגע זה המצב. אז בואו ניקח רגע, לפני שאנחנו עוברים לנימוקים להשגה, אנחנו רוצים לקחת את הרישיון שלנו, שמצאנו. רגע. דרך אגב, מצאתי את הזה. תרצי להתייחס לזה. אוקיי. אני רק אפתח את זה בצד ברשותכם, כדי שאני אוכל להתייחס לזה. פה. אוקיי. אז אנחנו מתחילים למלא את הטופס שלנו. ויש לנו, רק רגע, אני רק אקח לנו את הרישיון. סליחה רגע. אוקיי, לא. אוקיי, אז זה הרישיון. יש לנו בעצם ביען, זה מספר הרישיון, אנחנו ממלאים לנו פה את המספר. דרך הפנייה, היום אנחנו ב-16/3. אנחנו נגיש את ההשגה על שם עמותת מקורות של בתים. אחר כך אני אמלא פה את הפרטים שלנו, מלא פה את אוקיי, הכתובת לגביו הוגשה הבקשה, אז יש לנו פה את מגדל העמק, יש לנו, אין פה רחוב ומספר בית, יש לנו גוש וחלקה. תכף אנחנו נראה איך אנחנו מוצאים את הכתובת מתוך הגוש והחלקה. אז אנחנו נעתיק רגע את הגוש ואת החלקה. ויש לנו את האילנות. בואו נראה רגע. אני רק רגע אעבוד אתכם כדי שיהיה לי קל. אז יש לנו פה ככה. יש לנו
השחר, רחב, אלים. הופ. אתם רואים את המסך שלי, נכון? כן. מספר אילנות, אנחנו רואים מתוך יעלה שיש אחד לקריצה. אני לא אמלא עכשיו את הכל כדי לא לבזבז את הזמן, אבל אני ממלאה פה נגיד כמה. קליפ שחור, יש לנו אחד, יש סיסם הודי 8, ונגיד עוד אחד, לא שינג, טוניה חוטית, יש גם אחד. יש פה עוד, אני אחר כך אמלא את השאר, הם כולם לכריתה. אין ברישיון, אז... יש גם עצים להעתקה. בסדר, אני אמלא אחר כך. טוניה חוטית לא יכול להיות לקליטה, כי הוא עץ לא מוגן בחוק, אם זה בנייה במגורים. אז השאלה אם זה בנייה במגורים או לא. זה לא למגורים. אם לא למגורים, אז זה בסדר. לא, מדובר פה בבנייה לחנייה. והסיבה היא בנייה. אז בנייה אנחנו מסמנים פה, אם אני לוחצת על הריבוע הזה, אני יכולה לבחור פה V, ואני מסמנת. וסימנתי V, אמרנו שלחלק הזה לא מתייחסים, ועכשיו אנחנו צריכים למלא את הנימוקים. אז בואו נדבר על נימוקים. איזה נימוקים יש לנו? אז ראינו את הרישיון, אבל עוד לא ראינו כלום. איך אני בעצם יודעת שהרישיון הזה מעניין? אז אמרנו שיש לנו פה גוש וחלקה, ואין לנו אפילו כתובת. בדרך כלל מה שאנחנו נעשה, אם יש לנו כתובת, הדבר הכי מתבקש זה ללכת לגוגל מפס, רגע אני אחזור לפה, ללכת לגוגל מפס ולבדוק לראות את העצים האלה בגוגל סטריט ויו, אבל פה אין לנו, יש לנו גוש וחלקה, אז מה שאפשר לעשות זה להיכנס, רגע, להיכנס לפה. בעצם לכל רשות יש מידע תכנוני, שאפשר בו גם להיכנס ולראות את תוכניות הבנייה שיש לפי הכתובת או לפי הגוש חלקה או לפי מספר תוכנית, מה שיערה בעצם העבירה לנו במפגש הרביעי אם אני לא טועה, ופה אפשר לאתר גוש וחלקה. אז בעצם נכנסתי לאתר GIS של מגדל העמק ואיתרתי את גוש חלקה, בעצם פה איפה זה? בחיפוש. פה באיתור גוש חלקה, חיפשנו זה הגוש וזו החלקה, ולאחר חיפוש מאוד קשוח, היה קשה קצת למצוא פה את החלקה הזאת, אבל מצאנו שזה בעצם החלקה הזאת. החלקה הזאת, אם נסתכל עליה רגע קצת יותר מקרוב, אנחנו רואים, אנחנו רוצים לראות אותה ואת הצילום אוויר. אוקיי,
בגלל הרזולוציה הוא לא נותן לי לעשות זום אין יותר קרוב. אז מה שרואים פה זה, יש איזושהי חלקה ואנחנו רואים שהיא מלאה בעצים, אנחנו גם רואים שכאילו יש פה חניות, והסיבה ברישיון היא הקמת אזור חנייה. אז לא כל כך ברור, כאילו תגידו לי אתם, אם נראה לכם שזה סיבה לגיטימית לכרות את העצים פה, כדי להקים עוד חניות, כשגם ככה כבר יש פה חניות, וכאילו דווקא יש פה אזור של חניה שהוא יכול להיות מתחת לעצים. זה הטיעון שאני הייתי מעלה. שיש שם לפי התצלום אוויר מספיק שטח פנוי, ועצים זה מצוין לקנות, זה עושה צל, ואפשר להשאיר את העצים ולעשות חנייה ביתרת השטח. נכון. זה בדיוק מה שהייתי אומרת, תסתכלי לי מדרום למטה, יש גם מגרש חנייה. כן, זה נראה שהכל פה, כל מסביב יש חניות. ויש שם עצים, אז למה לכרות שם את כל העצים? ונראה שיש פה מספיק חניות. אני חושב שזה בכלל לא לגיטימי לכרות את העצים במקרה הזה, כי בסופו של דבר את החנייה גם אפשר לבנות מתחת לקרקע, אפשר לבנות חניון תת-קרקעי דרך אגב, אם כבר רוצים, אז עצים בכלל לא אמורים להפריע. בונים חניון תת-קרקעי. כן, למרות שבבניית חניון תת-קרקעי אתה צריך לכרות את העצים. בתת-קרקעי לא יישאר שום עץ. כן. אנחנו רואים שזה... אבל מה שאנחנו כן רואים פה, תראו, תשימו לב למשל לעצים שפה, זה מגרש פה יש קטנטן, חנייה ויש עצים, ותשימו לב שהם חיים יפה ביחד. נכון מאוד. אפילו קרוב, תסתכלי, קרוב מתחת לוורוד, יש שם עוד 2 מגרשי חנייה. נכון. לגמרי. זה קרוב. אז קודם כל מה שאנחנו נעשה פה, אנחנו נעשה צילום מסך של הדבר הזה, ואנחנו נשמור אותו כדי להכניס אותו תכף גם כן לרישיון. אנחנו נעשה צילום מסך של כל האזור, וכמובן יש לנו פה את ההתמקדות על השטח, ואנחנו נוסיף את זה תכף להשגה. אז במסגרת מה שדיברנו מקודם על החלקים הרשמיים שיש בהשגה, אז תמונות הן לא בחלק הרשמי של ההשגה, לא מחויבים להוסיף תמונות או כל מיני מסמכים או צילומים להשגה, אבל זה לגמרי יכול לחזק את הטיעונים שלנו, גם להראות שאנחנו בעצם באמת עושים פה עבודת מחקר, לא מגישים ערר על עיוור, אנחנו באמת מסתכלים ואומרים רגע, משהו פה לא נראה הגיוני, משהו פה מוזר הבקשה הזאת, ובכלל כאילו למה לכרות עצים לטובת, כן? סליחה שאני שואלת, אם אני הייתי מספיקה לנסוע ולצלם מחר ולסלוח לך, זה יעזור? כן, את הערר הזה אפשר להגיש עד ה-22 לחודש, אז יש לנו זמן. אז אם את יכולה לנסוע זה יהיה נהדר. דבר נוסף שאפשר להסתכל בו זה על ייעודי הקרקע. בואו נראה איפה רואים את זה, אני לא בטוחה. הנה, ייעודי קרקע. ואני חושבת שאם אנחנו נגביר פה, בדיוק. אז פה אנחנו רואים את הצבעים של ייעודי הקרקע, ואנחנו רואים שהעצים פה הם, בעצם זו החלקה שלנו, הם חצי, שזה גם כזה מוזר, חצי מהחלקה או 2/3 מהחלקה מוגדר כשצ"פ, והחלק הנוסף זה, אם אני לא טועה, מבני ציבור. לדעתי ייעוד של חנייה לא נכנס לא בשצ"פ ולא אולי במבני ציבור, אבל בשצ"פ לא. זה לא מבני ציבור, אדום זה החניות, זה כל המערך של הכבישים והחניות שם. הירוק הוא מאוד מוזר לי, הוא לא בדיוק של שצ"פ, צריך להסתכל בצד במקרא, הוא נראה יותר ירוק לכיוון חומי, צריך לעשות על זה עבודה. לא, זה אותו ירוק של 11, פשוט בגלל שזה מסומן, אז הוא
אז בסדר, אז שצ"פ בטח ובטח שאין סיבה להפוך איך אנחנו רואים זה את סיבה, זה הדבר הראשוני שאין סיבה. יש עצים, אין עצים, אין סיבה להוריד שצ"פים באזור כזה צפוף ומופר ומופרע עם מיליון מבנים. צריך להיות איזון בין כמות שצ"פים לכמות, זה אנחנו רואים שזה אזור תעשייה. אז צריך להתחיל מהסיבות על של רמת תכנון ובינוי עיר ולא הפחתה של אחוזי שצ"פים. אחרי זה להגיד שבאזור הזה יש איקס עצים, ולפי התוכנית, לפי התצ"א אני אפילו לא רואה כמות כזאת של עצים. גם זה לא מתאים מבחינת ההגדרה, והאדום מאחורה הוא באמת חנייה או משהו כזה ממילא. אנחנו רואים שבעצם ההגדרה היא לא מדויקת ולא ברורה, והמטרה לא ברורה וכן הלאה, ולתת מנגד את זה שבאזורים באמת שאנחנו רואים שמאלה למעלה, יש חנייה שהיא מוצלת ואין שום סיבה לא להשתלב בה. ב-GIS יש תמונות ממש, לא רק סרטוט מפה, יש תמונות של העצים, ממש צילום מהאוויר. למה אנחנו לא מסתכלים עליו? אני לא בטוחה שבכל עיר יש את זה בשכבה. בואו נראה, יש... צריך היה להיות סקר עצים, כי אחרת הוא לא היה הנה, יש פה יכול פוט להכיר את זה. עצים, בואו נראה מה רואים בו. רגע, אני אוריד את ה... למה הוא לא מציג? יש לי רק בעיה לגבי הסיסם, כי שם יהיה איזשהו טיעון שהוא שביר ובעייתי לחניות. אבל אני נשארת בזה שזה צריך להיות שצ"פ, וגמרנו. אין סיבה לשנות ייעוד לשטח. רגע, לא זה. כן עצים, לא עצים, אין סיבה לשנות ייעוד. שינוי ייעוד זה טבעי. זה טבעי. ממתי פקיד יערות משנה טאבות? נכון. דרך אגב, יש לנו ערר שהגשנו כבר לפני כמה שנים, שגם כן רצו להוריד איזושהי חורשה לטובת הקמה של מגרש חנייה, וכמובן שהערר התקבל. אני לא מצליחה לראות פה את חופות העצים, אולי אחר כך אני אנסה להיכנס ולחפור פה, אבל זה רעיון טוב באמת להיכנס ולראות, יש רשויות באמת שיש להם את האפשרות לראות. אבל מה שכן ראינו פה, ראינו שזה רחוב הזית, ראינו שזה רחוב הזית, וראינו לפי המפה שזה איפשהו כנראה פה. זה גם כן לא כל כך ברור, המיפוי בין האתר ב-GIS לבין אני הבנתי איפה זה, אני מכירה את מגדל. אבל זה כנראה מדובר פה, בשטח הזה בעצם. מורן, ננסה... סליחה שאני מפריעה, אני משתמשת בגוב מפות, יש שם גם תצלומי אוויר באיכות מאוד גבוהה, ויש גם... את יכולה לשלוח קישור ואני אפתח את זה? כן, כן. תלכי בצ'אט ואני אפתח. אז פה... טוב. דווקא פה הרזולוציה לא טובה, מעניין למה. אולי זה איזה משהו ביטחוני או משהו. אבל גם אפילו שהרזולוציה לא טובה, אפשר לראות פה את העצים. רק תגידי לי את הגוש והחלקה בבקשה. הגוש אמרנו, רגע. רגע, נפתח את זה. הגוש הוא 17446. 17446. כן, וחלקה 10. את אמרת קודם 442. תבדקי. לא. 446. 17446. זה 446, זה הזית הוא מכל הצדדים.
כל כן. הגוש הזה סביבו זה. כן. אז טוב, מפה אי אפשר כל כך להוציא שום דבר, כי הנה, זה לא... יש לי קישור נהדר עם העצים, המון עצים. אז יאללה, תשלחי לנו בצ'אט ואני פותחת. רגע, הנה, שלחתי. נאמן. גוב מפות התמונות הן איכותיות ברמות. מעולה, יופי, אז תודה על ה... תמיד באמת משתמשת נהדר. בזה. הנה, אתם רואים? מדהים, מדהים. נכון? זה מעולה, היינו. אז ממש רואים פה את גוב מפות, החלקה. יותר טוב מה-GIS וכל אתמול זה. פתחנו את זה. לא, זה כן, לא... לירן, אבל אתמול אמרתי פתחנו לכם את זה. שאני לא רואה איך נכנסים שם 20 עצים. זה חלקה קטנה. זה יש שם יש אולי מצב איזה שמדובר תמונה. אולי אפילו בכל העצים האלה. אבל הוא אמר רק חלקה יש לי 10. תחושה, יש לי תחושה. תחושות אני אוהבת, כן. כן, אבל זה חלקה 10, אם זה חלקה 10, זה חלקה 10, הם לא יכולים 15 נכון. ו-20. אז חוץ מזה שיש חנייה ב-15 ו-27. הם בסדר, יכולים, מגדל הם העמק, יכולים. זה מגדל העמק, הם סיפחו יכולים זה. לעשות הכל, כן? יכולים להגיד בדיוק. בטעות, זה או שליד זה, רשמנו שליד 10, ההוא, התכוונו התכוונו. 10, 11, 12. בסך הכל זה כנראה באמת השלישייה. כן. אוקיי, אז קודם כל זאת תמונה מעולה, וכדאי אפשר גם את זה לקחת אותה. להעיר. ליד כל העצים ברישיון יש אותה חלקה, יכול להיות שיש שם כמה חלקות. לא עברנו על כל הרשימה. בעיקרון, כשרושמים בקשה, אז אמורים לרשום את כל אבל כדאי לעבור ליד כל אחד. החלקות. אני אסתכל רגע לפי הבקשה. לא, זה כולם חלקה 10. אז הם לא יכולים להשתמש לחלקות אחרות. בסדר. זה מצחיק אותך. חלקות האחרות מכפר חנייה אבל ממילא. אולי זה מצחיק, זה מגדל טוב, העמק. בואו נתקדם. אז בואו יש לנו נתקדם. פה את הצילומי מסך, וכבר התחלנו לדבר קצת על נימוקים. אז בואו נראה רגע, באמת חנה פה נתנה לנו כבר כמה נימוקים ממש טובים. אז בואו נדבר קצת על טיעונים שעובדים וטיעונים שלא עובדים. אז נכון שכאילו אמרנו שלהגיש השגה זה בעצם כל אחד יכול, כל ילד יכול, וכל אחד שרואה את עצמו נפגע מכריתת העצים, ותיאורטית נימוק, אפשר גם לכתוב נימוק, אני אוהב עצים, אל תכרתו עצים בעיר הזאת או ברחוב שלי. שזה נימוק חמוד. האם הוא יצליח לשנות את ההחלטה? כנראה שלא. זאת אומרת, זה שבן אדם אוהב עצים, זה לא סיבה מספיקה בשביל לשנות את ההחלטה. יכול להיות שאנחנו נרצה להוסיף את הנימוקים האלה שעצים הם חשובים לאקולוגיה, לאקלים העירוני, להורדת הטמפרטורה, באיי חום. אנחנו ראינו ששם רוב השטח, כמו שראינו, הוא אזור תעשייה, אז הרבה חנייה, אין הרבה צל, אז להוסיף עצים באזור תעשייה או להשאיר עצים באזור תעשייה זה חשוב, אבל זאת לא הסיבה העיקרית, כן? אז איזה טיעונים עובדים? למשל, אם אומרים נגיד לבנייה ורואים שעץ קיבל בסקר העצים ניקוד גבוה ואין באמת הצדקה לכריתה, אז אנחנו נגיש ערר. אם יש לו תמורה באמת משמעותית להצללה, למרחב הציבורי או לנוף, זאת כמובן סיבה להגיש ערר. האם לא נבחנו חלופות לשימור העצים בתכנון? זאת אומרת, האם למשל עצים בגבול מגרש, אולי לא צריך לחפור את החניון על כל השטח ואפשר לזוז איזה 2, 3, 4 מטרים ולחפור את השטח ולהשאיר את העץ. חוסר התאמה בין הסיבה שרשומה ברישיון לבין המצב בשטח. למשל, אם מדובר על בטיחות, אולי בעצם העץ הוא לא מסוכן כמו שמוצג, או מידע חסר או שגוי, למשל סקרי עצים שוב המצב בשטח והמצב בסקרים
לא תואם. ובעצם המטרה היא להראות שההחלטה לכרות את העץ לא הייתה מספיק מבוססת. אז נכון שאנחנו לא אנשי מקצוע, רובנו, כן? רובנו לא אנשי מקצוע, רובנו לא אגרונומים, רובנו לא מומחים בעצים, אבל כמו שאמרנו, יש לנו פה איזושהי אינטואיציה, יש לנו שכל, יש לנו בדיקה שאנחנו עושים, ושוב, אנחנו בעצם גם לא, אנחנו לא מחליטים הרי, זאת אומרת, זה שאנשים אומרים, אתם מגישים השגות ומשנים החלטות, זאת אומרת, אנחנו לא משנים את ההחלטה, אנחנו בסך הכל מציפים את המידע הזה לפקיד היערות הממשלתי, שנחשף לרישיון הזה רוב הסיכויים בפעם הראשונה, אלא אם התייעצו איתו לפני זה על הרישיון, אבל ברוב המקרים זה בבחינה ראשונה, והוא זה שמחליט, והוא יכול להחליט לקבל את ההשגה, והוא יכול להחליט לא לקבל את ההשגה. אז אלה טיעונים שעובדים, אלה טיעונים שפחות יעבדו לנו בעררים, זה חבל לכרות עצים, להגיד, זה עץ שגדלתי, לא יודעת, סבא שלי נטע את העץ הזה ואני קשור אליו, זה סיבה, שוב, היא חמודה, אבל כנראה שהיא לא כל כך תשפיע. מה? את ארז זה לא מעניין, הטיעונים. כן, זה כנראה לא ישפיע. טיעונים שלא קשורים לסיבה, כאילו... אני הייתי מתחיל בטיעונים שהם החוק. אם החוק אומר, נגיד התמ"א אומר, שאסור לחתרות עצים בשביל חנייה בתמ"א. אז אם אתה מפר את החוק, למה אתה מכריז שאתה רוצה להפר את החוק? כי, ואם יש עץ שניתן לו, נגיד ברישיון של העירייה, שהוא עץ לשימור, והם מחליטים עכשיו משום מה לכרות אותו. איך הוא היה קודם לשימור, ועכשיו רוצים לכרות אותו. בדיוק. כל כאלה דברים שהם הסיבות. בדיוק. לגמרי, אז הנה, אז נראה לי שאנחנו כבר מבינים מה הטיעון נכון ומה הטיעון לא. שאלה, אפשר? כן. רגע, סליחה, קודם טל. אוקיי. כן, מה שאני העליתי בשאלה שלי, אם ראיתם, זה גם שמתי קישור שהעירייה לא מפרסמת את הרישיונות עצמם, היא מפרסמת איזושהי טבלה, אוקיי, אם תלחצו על הקישור, את יכולה באיזה רגע רשות? פתח תקווה. את יכולה רגע ללחוץ על הקישור? אני יכול, או שאני... אז בוא נעשה את זה בסוף, בסדר? אני רוצה פשוט... אני אכניס את זה פה שוב. הם לא מפרסמים את הרישיון. יש שם איזושהי טבלה, כן? נגיד רישיון מספר 3311. נכון, לא כל הרשויות מפרסמות את ה-PDF עצמו של הרישיון, או את הפרטים המלאים. ואז כתוב רישיון מספר 311 בבית חולים בלינסון, אתה לא יודע לא איפה העץ, לא מה המספר של העץ, לא, והסיבה היא אחר. מה אני יודע מה זה אחר? למי, הרי זה לא אומר שום דבר. תראו, לפעמים גם יש עררים שמגישים אותם קצת על עיוור. אם מדובר, נגיד, אני לא יודעת בכמה עצים מדובר ברישיון הספציפי הזה, אבל נגיד אם עכשיו יש, נגיד בבית חולים הולכים לכרות עכשיו 100 עצים. זאת אומרת, רק על הכמות של העצים, לדעתי שווה להגיש ערר, אפילו אם אנחנו לא יודעים איפה הם בדיוק נמצאים ואיזה עצים אלו. לא, כתוב אקליפטוס לימוני, עכשיו אני יודע שאקליפטוס לימוני הרי זה לא עץ שנטעו אותו אתמול, זה כנראה עץ שקיים שם מההתחלה של הבית חולים, אפילו, ואני לא יודע גם איפה לחפש, כאילו אני חושד שאני יודע איפה, אבל אין פה באמת את הפרטים, וגם לא ברור מי מבקש את הרישיון, יש שם שם של מישהו, אני צריך לרשום את כל הפרטים שלי ולחשוף את כל הפרטים שלי כשהם לא מפרסמים את הפרטים של הרישיון עצמו, אז יש פה חוסר איזון, כאילו, איך אני נחשף ואיך הם נחשפים. כן, אז בואו נתייחס לזה בסוף, בסדר? זה צודק לגמרי. אפשר שאלה לגבי הרישיון הספציפי הזה? כן. אני יכולה לשאול? כן, יפית. אם נניח היה, ולא כתוב, כי לא מצוין, אבל אם נניח היה מצוין, האם מציינים בכלל שהחנייה היא תת-קרקעית, אז בעצם אין טעם להגיש ערר, זה מה שאת אומרת. כלומר, האם מצוין שם חנייה, ורוצים לכרות 20 עצים, השאלה היא, אם היה כתוב שהחנייה שרוצים לבנות היא חנייה תת-קרקעית, א', האם הם צריכים לכתוב את זה,
ואם הם לא כותבים, איך אפשר לדעת? כי אם היא... תראי, הסיבה המילולית זה מלל חופשי, הם יכולים לכתוב שם מה שבא להם, כן? הם יכולים לכתוב חנייה, חניה תת-קרקעית, הם יכולים גם רק לכתוב סתם בנייה, לא יודעת. סליחה, מורן, אני חושב שבמסמכי מנהל הנדסה של כל רשות, יש, אם נכנסים לחלקה ולגוש, אפשר לפתוח ולראות ממש את התכנון, את הבקשה, את השרטוט, את האישור של העצים, כל הדברים האלה, רוב האלה מופיעים שם. זאת אומרת, כמו שאנחנו מסתכלים כאן, אנחנו בעלמה, על המגרש הזה בעיקרון במגדל אתה העמק. צודק. אני בטוח שאם תיכנסי לתוך הגוש חלקה, ותחפשי את התוכנית החדשה שלהם, תקבלי תוכנית ותוכלי לפתוח אותה עם שרטוטים, אם זה מבנה למשל, אם זה חניון תת-קרקעי, אז בדיוק התכנון של החניון, ואז אפשר להבין למה הם רוצים לעשות את הקריטה הזאת, ולמה הם קיבלו אישור. לא כל תוכנית עירונית עולה לאתר התכנון העירוני, אוקיי? ספציפית לגבי זה, אני חיפשתי אתמול ולא מצאתי, אני יכולה להראות לכם את זה, אבל יש על הגוש חלקה הזה הרבה תוכניות, יש את הטאבע, יש את כל מיני שינויים כלליים של האזור, אין תוכנית ספציפית של הקמת אזור חנייה או משהו שקרוב לבית. התוכנית האחרונה שהיא אקטיבית שם, היא צריכה להיות. אז תכף ניכנס לזה, זה לגמרי עכשיו בחלק שלנו של שימוש במסמכים ובמידע. מורן? אז כן. לפי הטאבע, יש שם כבר עצים אפשר שמסומנים. לשאול שאלה? רגע. בטאבע יש כבר עצים שמסומנים בתור עצים לעקירה ועצים לשמירה. עד כמה שאני יודע, מה שמותר לשנות, את הכמות האחוז שמותר לשנות, הוא מוגבל מאוד לפי מה שיש בטאבע ומה שיש בהיתר. אז כאילו, הם לא יכולים לבקש מה שהם רוצים. לגמרי, אז אנחנו תכף ניכנס ונראה מה מוגדר בטאבע. אוקיי. אפשר לשאול שאלה? טוב, בואו נתקדם. אפשר לשאול שאלה? כן. כן, רציתי לשאול, את אמרת שחוות דעת מקצועית מסייעת מבחינת הגדלת הסיכויים לזכות בערר. אז רציתי לשאול, כשנגיד מגישים ערר נגד כריתת עץ, האם כדאי להגיש את הערר בשיתוף עם איזשהו גורם מקצועי, נגיד אגרונום או מישהו מקצועי כאילו? בהחלט. אם אתה מצליח למצוא אגרונום שייתן לך חוות דעת, לחלוטין, בטח. בטח. טוב, בואו באמת נתקדם. אז אמרנו כל החלקים האלה, לא הכנסנו את הנימוקים, תכף ננסח אותם בטופס שלנו של ההשגה, את הנימוקים שדיברנו עליהם מקודם. רגע, אבל לגבי השאלה שלו, שנייה, אם אין לך אגרונום שיכול להגיד לך, אז זה לא אומר שלא להגיש את הערר, כי בסך הכל הצוות של פקיד היערות הארצי, היא תבחן את זה, אתה לא צריך להיות מומחה. אם נראה לך בסבירות גבוהה שזה הגיוני שלא לכרות העץ, אז ללכת על זה. אם במקרה יש לך מישהו שהוא אגרונום ויכול לתת לך לחזק את חוות הדעת, זה מצוין, אבל זה לא צריך להיות גורם לא להגיש. לגמרי. קודם כל, גם בקהילה שלנו יש אנשים שהם אגרונומים ואנשים שהם מומחים בעצים. הנדסי נוף, אדריכלי נוף ואגרונומים. כן, וכמו שעליזה אמרה, זאת אומרת, אפילו היו רישיונות כריתה של עצים חולים, עצים עם רקבונות, שהגישו עליהם עררים. עכשיו, אני חושבת רובנו באמת לא מומחים בבדיקות עצים להחליט האם העץ הוא חולה או מה רמת המחלה שלו, אבל עצם זה שמגישים את הערר, בדרך כלל זה גורם לעוד חוות דעת מקצועית שהעירייה מביאה. עוד בדיקה, לפעמים דרך אגב, הרישיון יוצא מבלי שבאמת העץ נבדק
זה יהיה לנו אחד המפגשים הבאים, אני לא זוכרת איזה מספר, אבל יש לנו מפגש שמוקדש לנושא הזה של בדיקות עצים, של רזיסטוגרף וטומוגרף. אז לפעמים רשות מוציאה רישיון כריתה מבלי שהעץ נבחן לעומק, רק כי מישהו עבר שם והתלונן על זה שיש לעץ פטריות מדף, ולא תמיד נעשית בדיקה מעמיקה, ועצם הגשת הערר גורמת להזמנה של בדיקה מעמיקה, ואז בעקבות הבדיקה הזאת הם מחליטים האם כן לכרות או לא לכרות, או רק לגזור, או איך לטפל בעץ. אז גם אם אנחנו לא אנשי מקצוע ולא יודעים באמת מה רמת המחלה או הריקבון של העץ, כשיש עץ שהוא משמעותי בשטח, שיש לו נוף גדול, אם מדובר למשל בפיקוס או באיזשהו עץ שהנוף שלו חשוב, אני לא מדברת על עצים קטנים שהם חולים, אבל עץ שהוא משמעותי בנוף, כן כדאי להגיש עליו רישיון כריתה גם אם הוא חולה. טוב, אז דיברנו על תוספות להשגה, אז זה הנושא, החלק שבעצם הוא כאילו לא חובה בערר, אבל אנחנו נוסיף כחלק מזה זה גם להראות שעשינו את העבודה, גם להציף כמו שפקיד היערות, אם אתם ראיתם בהחלטות שלו, הוא בעצם מקבל מסמכים הרי ממגיש הבקשה, יש כל מיני סקר עצים ואת התוכניות ואת כל זה, אז גם אנחנו מגישים בעצם את החקירה שאנחנו עשינו, וגם אנחנו יכולים לתת אלטרנטיבות וחלופות, או להציע חלופות לכריתה. אז איזה דברים יכולים לחזק את הערר? זה הצילומים מהשטח שמראים את מצב העץ, ציטוטים מסקר העצים ומתוכניות הבנייה, התייחסויות להנחיות, למשל הוראות התוכנית, מפות, צילומי אוויר, ויש פה דוגמאות. אז דיברנו, דבר ראשון להיכנס לגוגל מפס, אם יש לנו כתובת, לעשות גוגל סטריט ויו, לראות את העצים, ומה שנחמד גם בגוגל סטריט ויו, שאומנם אין תמונות מעודכנות מעכשיו, מ-2026, אני חושבת גוגל סטריט ויו מעודכן 2019 או 2020, אבל יש כמה שנים, זאת אומרת, הם סרקו את המדינה בכמה שנים, 2015, 2017, 2019, משהו כזה, אז אפשר גם לראות ולחזור ולראות איך העצים נראו ב-2015, איך הם נראו ב-2017, איך הם נראו ב-2020, ואם מישהו ילך ויצלם את העץ איך הוא נראה היום, אז גם נראה איך הוא נראה היום. אז אפשר לראות גם את ההתקדמות לאורך השנים, אם נגיד העץ גם עבר לפעמים לפני כריתה, גוזמים את העץ, כדי אם זה נגיד לתוכניות בנייה, גוזמים את העץ כדי שהערך שלו יקטן, אז או אפשר לראות למשל את כל מרעילים הדברים האלה. אותו. מה? מרעילים אותו. טוב, מי שמבקש רישיון כריתה מי שמרעיל לא מבקש רישיון כריתה, הוא פשוט מרעיל. לא, זה אני בדיוק אראה מה לך. שאנחנו רוצים להראות לך. מורן, בגבעת בדיוק נשר מה שרוצים להראות לך, שזאת הרעילו הטכניקה. עצים, ואז הם פתאום התייבשו, ואז כן, בדיוק, נכון, זה נכון. בדיוק. זה נכון. לכן כן חשוב להכניס. שתי מפות שהן חשובות וחשובות בכללי, לידע כללי עבורנו, וגם חשובות להגשת ערר, זה מפת כיסוי צמרות של מפ"י ומפת סיכוני אקלים של המשרד להגנת הסביבה. שתי מפות שעשו אותן ממש בשנים האחרונות. אז מפת כיסוי צמרות, אם אנחנו ניכנס, אוי. איפה מוצאים את מפת כיסוי צמרות? רגע. הוא לא נותן לי. כאילו מחוץ. רגע. ניכנס לזה מפה. מפת כיסוי צמרות, אני אשלח את זה עכשיו בצ'אט.
מפת כיסוי צמרות, הדבר היחיד שמעצבן בה שאי אפשר לחפש לפי כתובת. אז כמובן שהיא מתמקדת על תל אביב, על כיכר המדינה, ואנחנו צריכים עכשיו להתחיל לטייל בארץ ולחפש לנו את טירת הכרמל. לא טירת הכרמל, סליחה, מגדל העמק אמרנו, נכון? תעזרו לי פה עם גיאוגרפיה. מגדל העמק, מזרחית לחיפה. רגע, תלכי לקריית טבעון, תעברי יותר לכיוון נצרת. זה טירת הכרמל. בדיוק. איפה מגדל? עמק יזרעאל, תלכי לעמק יזרעאל, תעלי צפונה. לא, הנה. מה? אוקיי, עכשיו תלכי מזרחה, דרום מזרחה. כי הר הכרמל הוא באלכסון. עוד. הנה, בכפר חסידים. לא דרום, מזרחה וצפונה. הנה, האזור הזה. מזרחה אנחנו רואים וצפונה. את טבעון. ואת נמצאת שם את מגדל העמק. שפרעם. איזה כושר ניווט, חברות. קודם כל אני מכירה את הארץ, חוץ מזה אני צפונית. רגע. איפה? כפר מנדה יותר... עלית יותר מדי צפונה. תרדי למטה. תרדי יותר דרומה, לעמק יזרעאל. תרדי עוד קצת דרומה. כפר מנדה. לא, את בכלל לא, אל תטעו אותה, בבקשה, הנה הושעיה. זה אנחנו רואים את זה הושעיה. הנה מגדל העמק. הנה מגדל, כן. מצאנו. עכשיו בואו ננסה למצוא את הזית. את העיגול היפה של נהלל. זה נראה לי האזור הזה. כן. כן. לא, זה פארק הזיתים, עוד מעט, עוד קצת שמאל. רחוב הזית, ככה זה נראה. זה רחוב המלאכה, והנה רחוב הזית. כן, הזית זה כל הסגול מהריבוע. כן, אז פה אנחנו יכולים, ברגע שאנחנו באמת מתמקדים, קודם כל תודה רבה לכם, וברגע שאנחנו מתמקדים פה באמת על רחוב, אז אנחנו גם יכולים לקבל פה את האחוז הצללה, שאנחנו רואים שהוא מאוד מאוד נמוך, 4.84, ברחוב המלאכה זה אפילו עוד יותר, 1.31, וכל האזור הזה אנחנו רואים שהוא בתכלס, כמובן שהרחובות הפנימיים פה לא מופו, אבל כל האזור הזה הוא יחסית... מה? שאלה ממתי המפה כתוב פה היא... לא כתוב בעצם, אבל כי היא נעשתה המפה שאני שלחתי קישור אליה היא הצילום אוויר שאני שלחתי מ-2025. כן, אבל שם אין את האחוזי הצללה. אין את אחוזי הצללה. לדעתי זה מ-23. לא, נדמה לי כן, משהו כזה. תמיד כתוב. לא כתוב פה כי... לא משנה. זה בסביבות 2023. גם תראו, האחוזים לא... לטובה הם בטח לא השתנו. אז אנחנו רואים פה שאחוז הצללה הוא 4.84, ואנחנו יכולים גם לעשות לנו פה צילום מסך של הדבר הזה, ולהראות שאין לנו גם כל כך צל ברחוב. נעתיק את זה. זה בעצם עתודת צל חשובה. כן, לגמרי. והמפה השנייה שאנחנו רוצים לפתוח ולהראות, זו המפת סיכוני אקלים, שהיא מראה לנו את איי החום העירוניים. בעצם, למי שככה לא סגור על זה, אז אי חום עירוני, בעצם העיר סופחת במשך היום את החום. פה אני חושבת שכן אפשר לחפש. אני לא סגורה על זה אבל. בואו נעשה, אבל עכשיו שאנחנו כבר יודעים איפה. מה קרה עם המפות כאן? אמרנו שזה, הנה, עכשיו אני כבר מומחית. עכשיו אתם רואים גם איפה זרזיר שנפגע. עוד קרובה למגדל העמק. אז הנה. אמרנו שזה. פה. הנה. אז העיר חום העירוני, העיר סופחת במשך היום חום, ולא מצליחה לשחרר אותו
במשך הלילה, ולכן העיר מתחממת עוד ועוד ועוד, ולכן עצים במרחב העירוני הם דווקא יותר חשובים מאשר במרחב הכפרי והפתוח. ופה אנחנו באמת רואים שאומנם רחוב הזית הוא לא אדום בוהק, יש פה אזורים יותר אדומים, אבל הוא מספיק אדום, זאת אומרת הוא כנראה איפשהו, אפשר לראות? כן. זאת אומרת, אפשר לראות פה שהפרש הטמפרטורה בין האזור הזה לשטח הפתוח שבקרבתו זה 1.1 מעלה. עכשיו אפשר להגיד כן, מה זה 1.1? זה כלום. מצד שני, תחשבו על מה ההבדל בין בן אדם שחולה שיש לו 37 מעלות חום ובן אדם שיש לו 38 פלוס, כן? פה הוא בריא ופה הוא חולה. אז זאת גם, זאת אומרת, אולי זאת לא סיבה מאוד חזקה, אבל גם אפשר להוסיף את זה לגמרי לטיעונים שלנו. שכמו שאמרנו שהאזור הזה לא שופע גם ככה בעצים. רגע, צילמת את זה גם כן? כן, הנה אני מצלמת. אוקיי, אז יש לנו את הצילומי מסך, יש לנו את המפות, בואו נמשיך. במקרה הזה טוב, אנחנו נחפש, כי אמרתי לכם שאנחנו נחפש, אבל רוב הסיכויים שאנחנו לא נמצא תוכנית ממש, לא הוראות תוכנית ולא סקר עצים, אבל כן היה חשוב לי להראות את זה שבאמת במקרים של תוכניות בנייה, אז כן אנחנו נחפש את סקר העצים ואנחנו נרצה לראות למשל פה אם יש, נגיד פה פיקוס קיבל ערכיות גבוהה והחליטו לכרות אותו, אז למה? או פה יש איזושהי התייחסות לעצים שבסופו של דבר כרתו אותם, ובשרטוט שאנחנו יש את המקרא ואנחנו יכולים לראות איזה עצים הם לשימור, איזה עצים הם לכריתה, למשל פה יש, סתם זה תוכנית שלקחתי איזשהו שרטוט מהרשת, אני לא סגורה בכלל מה זה ואיפה זה, אבל זה איזשהו שצ"פ, ויש פה איזשהו עץ לכריתה, כי רוצים לעשות פה כנראה, יש פה איזושהי רחבה. או פה איזשהו שביל כנראה שגם כן רוצים לכרות את העצים. אני רוצה להראות לכם פה דוגמה לכמה השגות שמבחינתנו הן מוצלחות, שוב, לא כולם התקבלו, אבל הן מעניינות לראות אותן איך הן כתובות. אז פה למשל יש רישיון כריתה בחמת גדר, רצו לכרות 40 וושינגטוניות, יש לנו פה את הנימוקים, לא מעט נימוקים הוכנסו פה, תכף אנחנו נדבר על הצטרפות לערר, אנחנו גם הוספנו פה את האנשים שהצטרפו, הצטרפו 120, אחרי שהגשנו את הערר הזה גם הצטרפו עוד אנשים, אנחנו מצרפים פה את השמות שלהם, לפעמים אנשים גם מכניסים נימוקים משלהם, להשגה, ואנחנו ניקח נימוקים מעניינים שיכולים אולי לעזור ולתמוך בערר, ואנחנו נוסיף אותם כנימוקים נוספים שהמצטרפים יוסיפו. ופה אנחנו באמת רואים את כל זה השרטוט, העצים בשטח, פה איזשהו צילום היסטורי שהיה, שרואים בו תקלים, נספח עצים של התוכנית. בחמת גדר זה התקבל או לא? בחמת גדר בדיוק היום קיבלנו את התשובה והוא לא התקבל. הוא לא התקבל כי פקיד היערות לא אוהב וושינגטוניות. הוא טוען שרוב העצים שם הם, או כולם, הם זריעים ולא ניטעו, ושהם פוגעים באתרים ההיסטוריים. זאת אומרת, יש פה את התמונות של המבנים של הארכיאולוגיה, והוא טוען שהשורשים פוגעים באבנים. יש בזה משהו. כן. כמי שלמדה ארכיאולוגיה וחפרה בהמון אתרים, אז יש בזה משהו. אני יכולה להגיד לך... עוד יש פה את הרישיון מתוך אתר רשות הטבע, יש פה
נספח שימור של רשות העתיקות. קיצור, יש פה הרבה דברים שאפשר לראות. בואו ניקח נגיד עוד איזושהי השגה אחרת, למשל של בנייה, כן? בני ברק נשארו עצים? בבני ברק. אז מה שהיה פה זה לבנייה, ובאמת מה שאמרנו פה זה הנה למשל ברחוב הזה יש 5.6% הצללה, חוסר הצללה חמור, פער טמפרטורה של 0.7, אתם רואים, אז פה המצב שלנו במגדל העמק הוא אפילו עוד יותר גרוע, מבני ברק, כן? אז כל הבתים שהם בנו והתוספות עושים צל. שיקולים תכנוניים, פה שוב פעם את האנשים שהצטרפו, את הנימוקים, הנה העצים, זה מגוגל סטריט ויו, והנה אנחנו רואים שזה מ-2017, לא היה, כנראה במקרה הזה לא היה מי שיצלם מצב עדכני. אז רואים פה את המצב, רואים פה את מפת איי החום, רואים פה את מפת, סליחה, זה איי החום, זה אחוזי הצללה. פה את המפה מיער עירוני דיגיטלי, לא דיברנו על זה, זה עוד מפה שאפשר לראות בה, אבל אתם רואים פה שהרזולוציה לא טובה, ובאמת המפה, מי העלתה את זה? מירי? שהמפה של גוב מפי מעודכנת יותר? חנה. חנה, סליחה. אז אלה למשל דוגמאות להשגות מנומקות. אז בואו נוסיף רגע לערר שלנו, לפני שאנחנו עוברים להצטרפות לערר, בואו נוסיף לערר שלנו את הנימוקים ואת התמונות שהעלינו. אז מוזמנים לכתוב או להגיד בעל פה את הנימוקים. מה אמרנו? שהאזור הוא שצ"פ, קודם כל שהאזור הוא שצ"פ. ייעוד השטח הוא שצ"פ. וזה לא מיועד למגרש חנייה, מגרש חנייה לא מתאים לשצ"פ. אז קודם כל, טיעון ראשון. הוא נראה מגרש חנייה כבר היום. לא משנה, וזה מה שכתוב. זה 1. 2, אמרנו... גם אם בונים מגרש חנייה, אין הצדקה לכריתת עצים. יש עצים, ועצים עוזרים להצללה. מגרש חנייה אין הצדקה לכריתת עצים. זה שיקול שצריך לכתוב אותו, כמו שאמרת. לא שזה לא מיועד למגרש חנייה, אלא שיש שם עצים שעושים הצללה ופותרים את אי החום. ויש מלא מגרשי חנייה, יש מוקף במגרשי חנייה מסביב, מדרום לא, מצפון לא, ויש בהם עצים. הסתכלנו על הגוש הזה והבנו שזה 3 מגרשים, כולו מלא חניות שחונים מתחת לעצים. מן הסתם רוצים שם לעשות איזה מבנה חנייה הרבה יותר גדול. שנייה, אחד כי אני לא מספיקה. אזור מוקף במגרשי חנייה. עם עצים. אז 2 נקודות. 1, האם בכלל צריך מגרש חנייה נוסף? ו2, יש בהם עצים. למה לנהוג במגרש הזה בצורה שונה? היו לנו כבר מקרים שאמרו שזה חנה הולך יריב, אני להיות חושב שזו דוגמה לא טובה, מה שאת מציעה עכשיו. אני אגיד לך למה. כיוון שמי שעוסק בזה וביקש את הכריתה, יודע בדיוק מה הוא הולך לעשות. את אין לך שום מושג, ואת כותבת נימוקים, כשהוא ינפנף אותם בשנייה, אוקיי? אז את צריכה להבין, כשאתה לא מבין מה עושים שם. זה פקיד היערות הארצי. פקיד היערות הארצי... ובסדר גם אם אנחנו כותבים דברים שהם לא מדויקים. לא מעודד יצירת מגרשי חנייה במקום שצ"פים. הוא נגד זה. לא, זה לא שהוא לא מעודד. אני תכף אחפש ואני אפתח לכם את הרישיון, זה את לא ההחלטה. בסמכותו. יש לי כאן נקודה. זה פשוט לא בסמכותו. בדיוק. יש דוגמה לרישיון כריתה שהוגש עליו ערר, מה שאמרתי שרצו להקים מגרש חנייה, ואפשר ממש אפילו במקרה הזה הייתי מצלמת את הפסקה מתוך ההחלטה של פקיד היערות שאומרת
שייעוד שצ"פ זה אי אפשר להקים שם מגרש חנייה, וגם, כמו שאני לא זוכרת מי אמר פה, שגם אם ישנו את הייעוד לייעוד כזה שמאפשר הקמת מגרש חנייה, זאת לא עילה לכריתת עץ. ואת זה אפשר להוסיף פה בהשגה. שינוי ייעוד זה לוקח זמן, זה כל הסיפורים האלה. זה אחד הסעיפים החזקים ביותר. לא נועד, זה שצ"פ, מחייב שינוי תב"ע. שלום ותודה. כן, אבל צריך לעשות את הכל, לפעמים אפשר לדעת מה הוא חושב. לא, אני אומרת, מלמעלה למטה. הלמעלה זה שינוי ייעוד טבעי שמחייב הפיכה של שטח שהוא טבעי שצ"פי למשהו שהוא בכלל... כן. לגבי 4, האזור מוקם מגרשי חנייה ויש מספיק מקום להוסיף, וגם בהם יש עצים. זאת אומרת, להראות שגם באותם מגרשים יש עצים. חבר'ה, אני מציעה באמת להרים יד, אני רואה שגם אוגו רוצה פה להגיד משהו, אז בואו נאפשר לאנשים נוספים להשתתף. אוגו? לפי דעתי, אנחנו פה מפספסים משהו. אם נכנסים לטאבה, ששמתי אותו בצ'אט, ונכנסים דרך אתר ה-GovMap, רואים שבעצם השטח הזה איננו שטח ציבורי פתוח, הוא מיועד למסחר ותעסוקה. בנוסף לזה יש פה עצים שמסומנים באדום, שזה ברור שלכולם, אני מקווה שזה עצים שצריכים להישאר, ויש פה עצים טובים, יש סקר עצים מ-2017 שלפי דעתי הוא כבר לא תקין. אתה יכול לשים את הקישור? לא, הסקר עצים הוא חשוב. הסקר עצים הוא קיים, הסקר, שנייה אני אשים את הכל בזה, הסקר עצים הוא לפי דעתי, חנוך בורגו עושה אותו ב-2017, עד כמה שאני יודע, אני לא מומחה גדול, אבל אני לא בטוח שהוא עדיין בתוקף, ושם צריך להתחיל קודם כל בכל הפקטס, כאילו, בכל הדברים האמיתיים, ולא לחשוב שזה שטח שהוא ציבורי פתוח, ובסופו של דבר זה בכלל לא ציבורי פתוח, צריך להסתכל מה התב"ע, מה התוכניות, ואז להתחיל לעשות את הבירור, ולא ללכת לא לשמוך על משהו שהוא לא תקין, הוא לא אקטואלי, הוא לא בתוקף. לא לזרוק נימוקי שווא. כן. אז בוא תשלח לנו את הקישור, ואנחנו ניכנס שמתי, אוקיי, בסדר, אני אשים. זה ייקח לי דקה. רוצה רגע בינתיים לפתוח את הצילומי מסך. אוקיי, אם בינתיים למישהו יש שאלה, אז זה זמן טוב. אני רואה שלטל יש שאלה בינתיים, הוא מרים... יונתן טל, אני כל פעם טועה. אז אני רציתי פשוט, אולי אני יכול לדבר איתכם אופליין באיזה, אם זה לא נוח לכם לעשות את זה, או אין זמן לעשות את זה במהלך הזום, אם שלח לי טלפון, כי פשוט היום, נגיד אני רוצה להגיש השגה על אותו אקליפטוס שפרסמו באתר העירייה ב-25 לשני, ואז התחילה מלחמה, האם המלחמה נותנת לי ארכה מעבר ל-14 יום? לא. הרי לא יכלתי ללכת לצלם את העץ, או בכלל לחפש אותו, כשכתוב שם שהסיבה היא אחר. לא, לא נותנים לך. ייקח לי לפחות חודש בכלל למצוא את העץ שם. והיא לא נותן ארכה, ברגע שראשון נכנס לתוקף, או אפילו בדקה הוא לא מאפשר, זאת אומרת אם אתה תגיש את ההשגה ב-12 ודקה, ביום כניסת הראשון לתוקף, הוא לא ידון בבקשה. אני בכלל לא מצליח למצוא את זה במערכת של יעלה, אין התאמה בין מה שהעירייה מפרסמת
מספר רישיונות לבין מה שמופיע ביעלה, ואני לא יכול לדעת מה, לא כאילו צריכה להיות מתי התאמה. זאת התוקף. אומרת, אם הרישיון פורסם באתר העירייה, אני לא יודע מתי הוא פורסם באתר העירייה. כן, הרישיונות אבל שמפורסמים באתר העירייה לא מפורסמים ביעלה. ביעלה זה רק רישיונות לתכנון ובנייה. אוקיי, באתר העירייה יש תאריך 25/2, אבל אולי זה התאריך שהגישו את הבקשה, אני לא יודע אם זה תאריך הפרסום. אבל הפרסום בעירייה, אבל לתוכנית, אני תכף עכשיו יהיה לכם במצגת את הטלפון שלי ואפשר יהיה לפנות אליי. והרי בוא ניכנס לוקח לי- רגע, אוגו, אתה שלחת את הקישור? עוד לא, שלחתי 2 תמונות. תמונות ראיתי, אבל אני רוצה קישור כדי... כן, אני יודע, דקה, זה ייקח לי עוד שנייה, כי בדיוק סגרתי את כל החלונות האלה, אז זה ממש שנייה. תמשיכו בינתיים. לא, כי זה חשוב, כי אם יש פה משהו צר לי. שמשנה לנו את הסיפור, אז זה חשוב. אני אני כבר... רוצה להוסיף מידע בינתיים, אם לא אכפת לכם, להתייחס. קודם כל, לגבי הנקודה של הפרטים האישיים, שאת זוכרת שדיברנו על זה, שאפילו פנינו למבקר, אני פניתי למבקר המדינה, וקיבלנו תשובה חנטרישית עלובה. מה שאני עושה, וזה הצליח לי, בפעם אחרונה, הרבה זמן לא הגשתי, שלחתי להם 2 מסמכים, אחד עם כל הפרטים האישיים שלי, והתעודת זהות וכל הדברים, זה פקיד היערות, ואחד שהשארתי רק את השם ואת היתר, ואמרתי את זה, תעבירו, והם הסכימו. מעולה. אני רציתי לענות מי דיבר קודם, לא שמתי לב. לגבי, טל, לגבי התאריך. תקשיב, הרעיון הוא שלא לקחת סיכונים. אם נניח אתה יודע שיש שבועיים להגיש, אז להגיש, גם אם אין לך... כן, אבל הייתה מלחמה, לא יכלתי ללכת בכלל לצלם שם את העץ, ובכלל לראות במה מדובר. אז לא. בלי צילום, פשוט להגיד. לא הצלחתי לגשת מפאת בעיית ביטחון של זה. עדיף להגיש, שהם יבדקו את זה, והם ישברו את הראש. מאשר לא. הם יכולים להגיד, היה חסר, אז אנחנו זה, אבל אז הם יראו מגוחך. אם יש איזשהו ספק, אני הרציתי בהרצאה בשבוע הקודם, ואמרתי, אם יש ספק, אין ספק, כי ברגע שקורטים את העץ זה כבר אבוד. אז אם יש פה עוד חצי שעה של דיון אצל הפקיד יערות הארצי, לברר את העניין, עכשיו ברור לכם שכדי לבקש את הבקשה לפקיד היערות העירוני, מצלמים את העץ ומסבירים למה. אז להם יש את הצילום של העץ. זה שאתה רוצה לבדוק אותו זה נהדר ונחמד מאוד. אבל להם יש צילום של העץ, הם יכולים לחזור אליו. אני לא יודע במה מדובר בכלל, כי יש שם גוש חלקה, יש שם, הסיבה היא אחר, ואני לא יודע מה זה אחר, איך אני יכול לדעת מה קורה פה בכלל? בסדר, אז רק בגלל שזה אחר, ואתה לא יודע מה זה, וחשוב לך לבדוק את זה. שווה, אז שהם לא יכתבו אחר, יכתבו את הסיבה האמיתית. זה גם סיבה. מה זה כתבו אחר? למה אין סיבה? זה נכנס לקטגוריה של אי דיוקים או חוסר התאמה ברישיון עצמו. אבל גם... בקיצור, תגיש. טוב, בואו נתקדם, אני מצאתי פה אני לא יודע גם מתי הם באמת באתר. פרסמו את זה, אני יודע, כתוב תאריך 25/2, זה, לא יודע, זה הגשת הרישיון. תגיש. טוב, תראו, מצאתי פה באתר של גובמאפ את היהודי קרקע, ובאמת משהו מוזר, באופן מוזר, באמת זה לא נראה כשצ"פ, זה לא שטח ציבורי. זה נראה... זה תעשייה זה מסחר ותעסוקה. תעסוקה, סליחה, כן. גובמאפ הוא אתר נהדר. ואנחנו יכולים לראות, הנה יש פה איזה... מה, נבטים? זה לא הגיוני בכלל. הגוש הנכון והחלקה הנכונה, כן. זה נראה לי שאתם מסתכלים בכלל בגובמאפ בכיסוי של התוכנית מתאר המחוזית ולא בתב"ע המקומית. כי יש קבקוב על הכל, קבקוב על הכל זה
באופן כללי אחת מהשכבות שהיא של תוכנית המתאר המחוזית. לא, אבל אם אני... אז יש פה סתירה, צריך להיזהר, צריך להגיש את שתיהם, להגיד שבתב"ע ופה זה נראה המקומית... ככה ופה זה נראה ככה, כן, לגמרי. בדיוק, כי לכמה אם לא זמן הייתי רואה את הרישיון כל בתוקף? הכיפוף... אפשר גם להיכנס פה, פה איפה שכתוב שזה כן מסחר ותעסוקה, אפשר להיכנס, כאילו יש פה התחדשות עירונית זה שטחי בכלל, רגישות, הרחובות, הנה כתוב התחדשות ויש פה גם את עירונית. המספר תוכנית, אפשר להיכנס למספר תוכנית. בדיוק. לכמה וגם זמן לכתוב שיש הרישיון פה קליטה הטעיה, בתוקף? שיש פה הטעיה, כן, כן, יש פה... הטעיה מכוונת אפילו. נעזוב עם מכוונת, אני לא לא, מכוונת, לא. אני כמה זמן נזהרת הרישיון בתוקף? בנתונים. הוא עוד לא בתוקף. לא, אני שואל, כשניתן רישיון, לכמה התוקף שלו? זה תלוי, לפעמים זה, בדרך כלל זה 3 שנים, אבל זה תלוי מאז בפקיד הקורונה היערות. זה 3, זה היה 2 והפך ל3. מצאו תירוץ. דרך אגב, כשפניתי לעורך דין אתמול בקשר לאיזושהי עתירה ואמרתי שיש זמן לעתירה מנהלית, עברנו כבר את העררים, אמרתי לו יש 45 יום, הוא אמר יש מלחמה, אין כלום, אז שתדעו את זה. אז סליחה, על כל סעיף שאני עושה דרך אגב בהשגות ועררים, אני כותבת בסוגריים על כל סעיף וסעיף, שומרת לעצמי זכות להרחיב בהמשך, במיוחד בנסיבות הנוכחיות. בואו נראה. וואלה. אז הנה, זה הטבע של האזור הזה. אנחנו מחפשים פה את, תכף נראה גם את הוראות התוכנית, אבל נחפש רגע את סקר עצים, איפה הוא נמצא? יש שם, שמתי לך קישור למטה, בצ'אט. רגע, אני פותחת. אוקיי. נכון? יש שם השלישי. כן. בדיוק. נראה. לפי דעתי זה עבר את פקיד היערות וזה קיבל אישור, אז כל מי שרוצה לעשות שם משהו אחר הוא צריך לקחת בחשבון שבטאבע יש את חנוך הסקר. בורגר, הוא מאוד רציני. כן, אבל אם רוצים, זאת אומרת, השאלה באמת... תיזהרי, אני לא רוצה לפתוח פה. אם הרציני לא רציני, בסדר? בואו נעזוב את זה כרגע בצד. לא אמרתי כלום. תודה רבה לך, תודה רבה. חברים, בואו, אנחנו לא פה... חבר'ה, זה בכלל לא רלוונטי. אנחנו מדברים פה על... בואו נראה קודם כל כמה עצים פה הם לכריתה. יש לנו סיסם אחד, אחר כך תות לבן אחד. 2, 3. עוד סיסם, רגע, בואו נראה. הכל בחלקה 10? אין כל כך הרבה עצים שם. לא, לא הכל בחלקה 10. אנחנו צריכים לחפש את חלקה 10. זה כל הטבע. יש לך טבלה מסכמת שכתוב ש21 עצים הם לכריתה. איפה אתה רואה? יש טבלה בסוף, יש טבלה, הנה בבקשה. זאת הטבלה. 21 עצים לכריתה. אז גם צריך לראות את בואו נראה אם זה תואם לרישיון. כן, אבל זה לא רק חלקת 10, כן? זה כל הטבע. נכון, אבל לפחות לא יכול לעבור את ה-21 הזה. לא, לא, לא. זה גם לא הגיוני שכל ה-20 הם באותו שטח, באותה חלקה. לא, לא, הם לא כולם ב-10. שמכל הטבע, כל ה-20 הם בתוך אותו שטח. השחר, אין פה בכלל ברשימה. ברישיון. תות שחור יש לנו, יש תות לבן. יש לא, תות לבן, 3. אין תות שחור בכלל. סיסם יש לנו 8, פה יש 8. 8. וושינגטוניה חוטית, לא לכריתה, לשימור. אז בכלל אסור. זית לשימור. פה יש 1 לכריתה ו1 להעתקה.
ופה לא. פיקוס בנימינה לשימור. בכלל לא בכריתה. סגרוס 1 פה בכריתה. כתוב 2. ופה בקיצור, יש פה חוסר התאמה. בקיצור, זה הטיעון הכי חזק. סקר עצים לא תואם את סקר העצים ואת ההמלצות של אז האגרונום. אפשר לעשות פה צילום מסך של זה, של סקר העצים. אי אפשר למצוא את הגוש והחלקה פה בסקר העצים? לא, הפוליגון? לא, את אין. לא, לא. הפוליגון? אבל זה לא משנה, כי להיות אנחנו באיזשהו מקום רואים פה שאין אין התאמה. בהתחלה, איפה בכל מקרה אין התאמה. צריך להיות גוש חלקה במקום. כן, צריך להיות. אני יודעת שצריך להיות. לא, לא, בסקר עצים מדובר על כל הטבע, והטבע את יכולה להסתכל עליו בזה, ואת רואה מה אין השטח. אין פה, לא כתוב על מאוד מוזר, כי תמיד צריך שיהיה כתוב. לא, לא, לא כתוב. טוב, אז זה כבר יש לנו עוד מסמך מעניין לכתוב שאין אין התאמה לסקר אין העצים. התאמה. בואו נוסיף לנו את זה בנימוקים שלנו. תורידי אבל את הייעוד השטח ושצ"פ, כנראה זה לא נכון. לא יודעת, צריך לבדוק את זה. בוא נרשום שלא ברור. את באנגלית. לא ברור האם ייעוד השטח הוא שצ"פ או מסחר ותעסוקה, והאם בייעודים לא, והוא בייעוד שצ"פ, אלו, לא ניתן. והאם בייעודים אלו ניתן להקים מגרש חניה. מגרש חניה, אין הצלת העצים, אז זאת בסדר. ואמרנו עכשיו תהיה התאמה לסקר העצים. סקר. תצייני את סקר העצים של חנוך בורגר, מתאריך זה וזה. בטאבע. משנת 2019 שנאמרה על ידי חנוך בורגר לבקשה הנוכחית לקליטה בין העצים וייעודם. שסומנו לכריתה, בין העצים. שסומנו לכריתה. אוקיי, אז זה אמרנו גם, נוסיף פה את זה. טוב. בואו רגע נעשה עצירונת לפני שאנחנו ממשיכים, ונלך עכשיו על הנושא הבא שלנו, שהוא בעצם ההצטרפות לערר. אנחנו עכשיו בעצם מילינו את הטופס השגה, אבל בתכלס אנחנו בדרך כלל נרצה, אתם יודעים, אנחנו עושים עבודה נורא קשה וסיזיפית. תראו, אנחנו כבר עובדים כמעט שעתיים על הערר הזה, אז קודם כל תודה למי שנשאר איתנו. זה חשוב, זה חשוב להציף את העררים וההשגות שאנחנו מכינים לקהילה, לאנשים אחרים שידעו מה קורה בשטח. אז זה באמת ההצטרפות לערר, קודם כל זה מקל על אנשים, הם לא צריכים עכשיו לשבת ולכתוב את הערר בעצמם. הם רק חותמים, אני מצטרף, אני תומך. זה מראה, אמנם כאילו אין משמעות מבחינת פקיד היערות לעניין ההחלטה, אם זה בן אדם אחד מגיש את הערר, או 300, או 1,000, או יותר. ההחלטה תהיה אותה החלטה. מורן? רגע, שנייה, אבל ברגע שיש כמות גדולה של אנשים, אז זה מראה שיש פה באמת עניין ורצון ציבורי, שזה לא בן אדם אחד ישב והחליט עם עצמו, אלא באמת יש פה תמיכה ציבורית בהצלה של עצים.
וכמו שאמרתי, בדרך כלל אנחנו מצרפים את שמות המצטרפים, כותבים גם כמה אנשים הצטרפו, ולכן זה גם חשוב, אפילו כשהערר לא מצליח, החשיפה הציבורית היא חשובה. וזה באמת הכוח של הקהילה, כי העררים זה לא רק הפעולה המשפטית הזאת של בוא נציל את העץ הזה, כן או לא, אלא באמת אנחנו בונים פה איזושהי קהילה שרוצים שכמה שיותר אנשים ייחשפו ויהיו במודעות לחשיבות העצים, שיהיו במודעות לזה שאפשר להגיש ערר. עצם זה שאנחנו מפיצים את הערר הזה לא רק בקרב נאמני העצים, אלא למשל בקבוצות השכונתיות של היישוב, או בשכונה עצמה, או אם מדובר למשל במוסדות חינוך, בכריתה של, למשל היה לנו איזשהו ערר שהגשנו על עצים בגן ילדים, ופרסמנו את הערר הזה כמובן בשכונה, והצטרפו כל מיני אנשים מהשכונה לערר, אבל גם הצטרפו הורים מתוך הגן ילדים שתמכו בשימור העצים, והם גם כתבו את השמות של הילדים שלהם. זאת אומרת, גם ילדים כביכול נחשפו והצטרפו לשמירה על העצים, ובסופו של דבר באמת הצלחנו להציל את העצים האלה מכריתה. אז בעצם נחשפים לפה אנשים שלאו דווקא נאמני עצים, לאו דווקא אנשים שביום יום היו יודעים שבכלל אפשר לעשות את המהלך הזה. וזה באמת מה שמייצר לנו שינוי מדיניות לאורך ארוך טווח. עוד ועוד אנשים שהם מכירים בהליך הזה, עוד ועוד אנשים שפתאום נחשפים לרישיונות כריתה, שפתאום נחשפים לזה שאפשר להציל בכלל עצים מכריתה, למה בכלל עצים הם חשובים? ולכן גם הנימוקים הם חשובים, כי באמת מי שקורא את העררים האלה יכול להבין, רגע, יש פה איזה משהו חשוב. הדרך הכי קלה היום לחשוף אנשים לעררים שמגישים זה על ידי טופס גוגל פורם, ומה שאנחנו עשינו בעמותה, בעצם יצרנו תבנית שהיא כבר מוכנה להכנת טופס הצטרפות. אז יש פה קישור, שכשתהיה לכם את המצגת תוכלו להשתמש בזה, אני אפתח את זה כרגע. ברגע שלוחצים על הקישור, מקבלים את ההודעה הזאתי, האם ברצונך ליצור עותק של הצטרפות לערר על רישיון כריתה, אתם לוחצים על יצירת עותק והוא מייצר לכם את הטופס גוגל הזה בדרייב שלכם. אז בואו נעשה את זה רגע. באמת הוא יצר לי את ההודעה הזאת, אני אומרת לו תיצור לי עותק. ואני מקבלת את הטופס הזה שהוא כבר 90% מוכן. מה אני צריכה לשנות פה? אני צריכה לשנות את כל מה שנמצא, שכתוב פה בבולד. את מספר הרישיון, את הכתובת, איזה עצים, איפה הם נמצאים, אם יש קישור לרישיון, מה הסיבת כריתה, מה הסיבות לערר. אז יש פה מקום לנימוקים היותר רציניים, כמו שכתבנו, ויש פה גם כל מיני נימוקים, מה שאמרנו, הפחות אולי חזקים, שהם נימוקים כלליים על חשיבות העצים בכלל במרחב העירוני. לפעמים אנחנו נשאיר את זה, לפעמים אנחנו נוריד, לפעמים זה לא רלוונטי. יש פה את הקישורים לכל הקבוצות, אם יש קבוצת נאמני עצים מקומית, אז אפשר גם לשים פה את הקישור לקבוצת נאמני עצים המקומית. פה גם משנים את הכתובת, את המספר רישיון, פה זה מקום לשים באמת את התמונות, כמו שצילמנו מתוך הגוגל סטריט ויו או מפות. יש פה כבר את השדות שצריכים למלא, את השם פרטי, משפחה, כתובת, תעודת זהות, אימייל, טלפון, הערות, ואפשר גם להוסיף פה תמונות נוספות. אם אנחנו לא רוצים להשתמש באיזשהו מהשדות, אז אנחנו פשוט לוחצים ויכולים למחוק. אם אני רוצה עכשיו להוסיף תמונה, אז אני יכולה ללחוץ פה, ואני יכולה עכשיו להגיד שאני רוצה להוסיף למשל מהסקרינשוט שעשינו. רק רגע. נוריד את זה.
למשל, אני מוסיפה עכשיו את סקר העצים, אבל שנייה, ואני אומרת, אין התאמה לא, בין... מה? לא, לא היה לי מספיק זמן בשביל ללמוד את כל החומר הזה, אבל אני חושב שאת התוכנית הזה שהסתכלנו עליו עכשיו, הוא לא בתוקף. אז צריך כאילו, אוקיי. כאילו בסדר, משתבח, תראו, אנחנו עוד נעבוד על צריך הערר הרבה הזה, יותר כן, זמן. הערר הזה, אנחנו לא נשלח אותו היום. לא, בסדר, אבל בכלל צריך ללמוד את החומר טוב, לגמרי. ולא לעשות את זה בחצי שעה ככה בערב. יש פה כל מיני פלוסים ומינוסים שצריכים ללמוד אותם. התוכנית הזה שראינו אותו, שאני ראיתי אותו עכשיו, שמצאתי אותו במקרה, לפי דעתי הוא לא בתוקף. אם את מסתכלת שם, לא, למטה יותר טיפה. לכן אמרתי, זה תוכנית מחוזית מבחינת מה שהורדת, אבל הוא לא נכון. ולא תב"ע. זה לא תב"ע מקומית. זה לא מחוזית, משנה, כי כל הרקע היה מקווקו. למה אתה רואה שזה לא בתוקף? הרקע מקווקו סתם לידע, בקווים כחולים וקווים אבל זה לא בגוונים רלוונטי. אחרים. מה לא חברים, רלוונטי? אנחנו זה רק לא רלוונטי מתרגלים כאן כרגע. בסדר, אני מקבלת את מה שאתה אומר. אני נותנת אינפורמציה. אנחנו לגמרי עוד נבחן את התוכנית הזאת, אני ועוד רוצה נעבוד לתת על לכם הרישיון. רגע אינפורמציה נוספת, ברמה נוספת שמעל זה. יש את הרקע שהוא תמ"מ מחוזי. בתמ"מ המחוזי יש שתי מפות רקעים שהן נותנות, וזה הקבקוב הדק שאנחנו רואים. הן נותנות חשיבות נופית וחשיבות החדרת שטחי מים. ולכן זה ברור לי שזה הגיע מרמה מחוזית, אבל גם בהם, כמו בנושא של הצל והאקלים והאיי חום, יש חוכמה בלהשתמש. כי אם אנחנו מדברים על זה שאנחנו נשמור את השטח, שהוא לא יהפוך למשל לאזור חנייה לוהט, אז אם הוא נאטם, אז הוא כבר לא הופך לשטח החדרה, הוא משנה את הרקע שלו במה שקיים מבחינת המפות. זה עוד רקע נוסף שאם רוצים כרקע על גם להשתמש בו למקרים שהם בהיקף יותר גדול מהחלקונת שטיפלנו בה פה. זה רקע מעולה, אני נעזרת בו הרבה בקטע של חשיבות נופית וחשיבות החדרה למי תהום. מעולה, אז באמת אני אשמח גם שבאמת בימים הקרובים, אם אתם רוצים ויכולים לתת עוד מידע על התוכנית הזאת ועל כאילו עוד פרטים שאפשר למצוא, ואנחנו ביחד, זה אחד הדברים שבאמת אני רוצה להגיד פה, כל הנושא הזה של הכנת הגשת ערר והכנת טופס הצטרפות, זה גם חלק של עבודה קהילתית, כי כשאנחנו רואים שכשבן אדם אחד עובד, אז יכול להיות שבאמת הוא יפספס דברים, ויכול להיות שהוא אולי לא ימצא את הדברים במקומות הנכונים, או ימצא מידע חלקי. כשכל אחד עושה עבודה משותפת, כאילו כל אחד מביא את הנימוקים שלו, יש אחד שמביא נימוקים, אחד שמחפש באמת בתוכניות, אחד לא יודעת, מבין יותר בדברים אחרים, אחד שהוא יותר טכני ויכול לעשות את הדברים בקלות מבחינה טכנית, לכתוב את הנימוקים, מישהו שהוא יכול לכתוב נימוקים בצורה יותר מקצועית. זאת אומרת, כל אחד באמת מביא את האינפוט שלו, ועררים כאלה הם לדעתי הכי מוצלחים, כי באמת העבודה המשותפת מביאה לתוצאות נהדרות. שוב, זה לאו דווקא אומר שזה בסופו של דבר הערר יתקבל, אבל יש פה איזושהי עבודה משותפת שכל אחד מרגיש שהוא עשה את החלק הקטן שלו בעוגה הזאת, ובסוף יוצאת לנו איזה עוגת חתונה. אז לגמרי אני אשמח שאתם תשלחו בימים הקרובים, וכן, אנחנו נבחן עוד את הרישיון הזה, ותראו, יכול להיות שגם בסופו של דבר לא נגיש אותו, כן? לא נגיש את ההשגה. אבל זה תרגול, זה מהות התרגול שלנו.
כמה אני זמן יכולה- יש פה? אני יכולה לתת לכם דוגמה, היום קיבלנו תשובה של, אוי, שצנוע, של אוי. השגה ברחובות. יש לנו התראה. יכול להיות שתהיה לנו, כן, אזעקה עוד מעט. כן. אני אומרת שאני אגיד בקצרה, היה לנו, היה תוכנית, יש תוכנית בנייה ענקית ברחובות, שכבר עשו עליה המון התנגדויות, ועדיין בכל זאת הגשנו ערר, התלבטנו אם להגיש או לא, כי באמת זה, אבל ממש אני זיהיתי את זה, מישהי הצטרפה לעזור לי לכתוב את הערר, והיא בעצם שלחה אותו, מורן על האזעקה. משנע עזרה, ויצא שהצלנו 16 עצים, שזה חביב. כן, אז בואו, באמת, יכול להיות שתהיה אזעקה עוד מעט, אז אנחנו, נראה לי כבר לקראת סיום, אז אני לא בטוחה שאנחנו נחזור, אבל אני רק באמת רוצה להגיד פה, אז אנחנו ממלאים את מה שיש, זה באמת מאוד מקל על במקום לכתוב עכשיו טופס גוגל פורם חדש, ולהכניס את כל הפרטים האלה, בסופו של דבר מה שאנחנו עושים פה זה פרסום, אוקיי? ברגע שזה מוכן אנחנו עושים פרסום, אנחנו מקבלים פה את הקישור, יש לנו כתובת URL מקוצרת, עושים העתקה, ואת את הקישור הזה בעצם אנחנו יכולים לשלוח עכשיו all over, גם לקבוצת נאמני העצים, גם בקבוצות העירוניות, לכל מקום, ולבקש שאנשים יצטרפו לערר. אז יש פה גם, אני לא אכנס לזה שוב, כי אתם יכולים אחר כך לראות את הדוגמאות פה, יש פה דוגמאות לטפסים מוצלחים שהכנסנו בהם הרבה מידע. וניכנס רגע להמשך. המצגת הזאת, את מפרסמת אותה? כן, טוב, יש לנו אזעקה. טוב. אני אעדכן אם אנחנו ממשיכים את אני אעדכן אם אנחנו ממשיכים את המפגש אחר כך. אוקיי, בסדר. טוב, תודה לכם. אזעקה נעימה לכולם.